הבעיה לחתוך את הקו ולפרק את המרומים? כי לא נספיק, אבא. מה אתה לא מבין? אני הנחתי פה כמעט 100 מטענים. זה קילומטרים של מטענים. אתה יודע מה קורה פה אם כל המקום הזה מתפוצץ? תוך שעה, כל יצור חי, כל מי ששתה מהנחלים והאגמים פה יתחיל למות. דגים יצופו על פני המים, צ'רנוביל יהיה לנו פה. כמה זמן יש לנו, אסא? שעה, פחות. 50 דקות. אני לא יודע, זה ציוד ישן, אי אפשר לדעת.